חדשות בית ספר דרדרים, עם ג'וי ונופר. מה אתה כזה רציני? קוראים לזה סמיילי ניוז. 3, 4... סמיילי ניוז, סמיילי ניוז, אל תזוז בלי סמיילי ניוז, סמיילי ניוז. היי! היי יושים! מה שלומכם יפים ויפות שלי? במיוחד יפים שלי. נכון, נכון, אבל היום אין לנו זמן לצחוקים. די, אין זמן לזה היום. היום צריכים להיות רציניים מאוד, כי יש לנו בשורה לא כל כך נעימה לספר, לא כל כך יפה, אבל אין מה לעשות, זה התפקיד שלנו בתור מגישות חדשות רציניות ומקצועיות, לשים את כל האמת על השולחן. יאו ציץ, אני לחוצה מזה. בסדר, אני כבר מספרת. סמיילי פיפי. יש וירוס חדש בבית הספר. אוי. כן? וירוס חדש שנקרא חזורונה. חזורונה? כן, מלשון המילה חזור. מה זה אומר? זה וירוס שגורם לכל מי שיושב לידך לחזור בדיוק על מה שהוא אומר. בדיוק על מה שהוא אומר. למה חזרת אחריי?